מאוד על פורים. ו היום אנחנו כן נלמד על זה שפורים הוא חג מאוד מאוד מפתיע, מאוד שונה מכל החגים, לא רק איך הוא נראה אלא גם איך מה המהות של החג. זה עושה רושם שזה חג שכולם, כל חג הוא משהו מיוחד, הוא, אבל בכל אופן יש איזה מכנה משותף לכל החגים. ואילו פורים זה משהו יוצא דופן לגמרי. וחזל ודאי שמו לב לזה, והם אומרים שזה שלעתיד לבוא כל החגים יתבטלו חוץ מפורים. תסתכלו אצלכם במקור מספר אחד, שערכה לשולחן בעולם הזה ובעולם הבא, שכל המועדים יהיו בטלים, וימי פורים לא יהיו בטלים לעולם, שנאמר, וימי הפורים האלו לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. זאת אומרת, שיש דעות כאלה גם על חנוכה, יש דעה כזאת גם על יום כיפור, אבל לכולם יש מחלוקת, אבל לפורים אין מחלוקת, לכולי עלמא. חג היחידי שלא יתבטא לעתיד לבוא. ולמה? וכך גם מגילת אסתר. רמה אומר את זה, כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים לבטל למות המשיח, וחוץ ממגילת אסתר, והיא כמו חמישה חומשי. כן, זה המקור ראשון זה המדרש משלי, פרשת תת, ומקור שני שקראנו זה רמב״ם הלכות מגילת אסתר. מגילה, קריאת המגילה. וככה יוצא שיום שפורים הוא יותר גדול מכל החגים, כולל יום כיפור. והנה יש להם דעות שאומרות שבפירוש, לא, כן, אומרים זה חד משמעי, שפורים יותר עליון, יותר גדול, יותר שעת רצון, יותר מיום כיפור. וכן הוא אומר קדושת הלוי, רב צדוק מלובלין ברסי לילה, אומר ככה, וכן הוא קדושת ימי הפורים, כלי מחזיק ברכה וכלל וכולל כל מיני ברכות, דייקה בתיקונים. על יום הכיפורים, דרצה לומר כיפורים כמו פורים, וידוע מי נתלה במי, קטן בגדול. כיפורים הוא ימי רצון הרבה יותר מיום כיפור. כן, לא סתם זה יותר, אלא אומר הרבה יותר מיום כיפור. כי הוא רב שלום האמיתי, חותם כל הברכות, ואין כאן מקום להוריך יותר. זה משהו מפתיע מאוד. לא היינו חושבים כך. חושבים שזה פורים הוא חג כזה של לילדים, חג גדול לילדים, אבל לא, זה משהו מאוד מאוד עליון. ואנחנו ננסה להבין למה. מה יש בפורים כזה דבר שהוא יותר מכל החגים אחרים. ו כדי להבין זאת, אנחנו ועוד שאלה שפה מתעוררת, זו שאלה, נו, בסדר, אז הוא כל כך עליון, כל כך גדול ונשגב, בסדר. אז למה אנחנו לא מרגישים את קדושתו? למה אנחנו לא מתכוננים לפורים 40 יום לפני, כמו שמתכוננים ליום כיפור? גם חודש תשרי וגם וגם 10 ימים תשרי, 30 יום של אלול, מתכוננים ליום כיפור, ופה לא, לא כל כך. אז אני אנסה להבין תשובות לשאלות הללו.
ונתחיל מדבר שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בבחינות שונות. זאת אומרת, אנחנו דיברנו על זה באחד השיעורים, לא באחרון, אחד לפני כן, דיברנו על על דבריו של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הבין שהיחס שלנו להשם, שקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל אמא. אז אנחנו מבינים שיש גוונים שונים בהנהגה האלוקית, שאחת נקראת אבא, אחת אמא, ומה שמאפיין את פן זכרי, פן הנקבי של ההופעה האלוקית, ומה שמאפיין את אבא, זה שאבא רוצה שבן שלו כל הזמן יתפתח, כל הזמן יתעלה וימשיך ויגדל ויהיה בן אדם, כן? שאתה תהיה בן אדם בסוף. ומה שמאפיין את אמא זה צד הסגולי. זאת אומרת, אמא מתייחסת לילד, לא משנה מה הוא עושה ואיכשהו היא אוהבת אותו ככה, בלי שינויים, בלי התקדמויות, בלי תיקונים, כלום, משהו, איכשהו, עכשיו. מי זה ילד? ילד עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בפרצוף זכרי ופרצוף נקבי. הפן, ההתגלות זכרית אלוקית, זה הוא נותן לנו תורה ומצוות ודורש מאיתנו קיום ומנהיג אותנו וכועס עלינו, כמובן זה במובנים שאנחנו קולטים את זה, כן, בחרה פה ומה שהתורה מספרת, ומעניש אותנו, כל זה זה סוג הנהגה זכרית. מידת הדין זה זכרי ומידת הרחמים זה... מה? מידת הדין זה זכרי ומידת... כן, נכון, נכון. ומשהו שהוא השתלמות, הוא דורש מאיתנו השתלמות, כל הזמן התקדמות. ויש פן אחר, פן נקבי, פן של אמא, שאמא זה מה שיש בעם ישראל צד סגולי. מה זאת אומרת סגולת ישראל? מה פירוש סגולה? סגולי כוונה זה ש... זה ש... לא משנה מה אתם תעשו, מה אתם תעשו. זה לא... זה... העיקר זה שאתם... שאתם בניי. רגע. איפה יש גמרא בקידושין? אולי יש לכם, זה פה אולי, אני לא זוכר, אבל בגמרא בקידושין אומרת שם שהקדוש ברוך הוא אומר, שיש דעה שאומרת, כשאנחנו עושים את רצון השם אנחנו נקראים בניו, וכשלא עושים את רצון השם לא נקראים בניו. והדעה השנייה אומרת, לא, גם כך וככה נקראים בניו. מה? שנקראים בנים אף על פי שלא עושים מעשה בנים? כן, אף על פי שחוטאים. אז כן, אני לא הבאתי לכם את הגמרא הזאת, אבל תדעו, אתם בטח זוכרים את זה. בין כך ובין כך קרויים הם בנים. זה הלשון הגמרא שם. אז מה מחלוקת בין תנאים? הם מוראים, אני חושב. זה מחלוקת שמה של אופן הנהגה. זה לא שהוא אומר, כן נקרים בנים, הם לא נקרים בנים, אלא יש בחינה, יש פן, ששם אנחנו במבט של צד הזכרי, אנחנו נדרשים לדברים, ואם לא, אז אנחנו לא בניו כביכול, ויש פן שאומר, כן, גם כך וגם אנחנו בניו של השם. טוב, אבל האם גם כשאנחנו מתגלה בתור אמא, הוא כן רוצה שאנחנו
כן, אם הוא רוצה, אבל זה לא תנאי, זה לא בשביל, זה לא כל כך, כל כך קריטי, זה לא כל כך מוקדש. זה כמו שאנחנו אומרים, צד הבחירי וצד הסגולי של עם ישראל. מה זה צד הבחירי? צד הבחירי זה שאנחנו, שזה תלוי בבחירה שלנו. היחס של הקדוש ברוך הוא. ויש צד סגולי, גם אם אנחנו חוטים, גם אנחנו לא בסדר, בכל אופן יש אהבת השם. זה נקרא צד סגולי, וזה בחינה הנהגה של אמא. וכשאנחנו מסתכלים על העולם שלנו, על היסטוריה של מין האנושי, אנחנו רואים שכל ההיסטוריה מתנהלת על ידי בחינה של אבא. זאת אומרת, רוב הדברים, רוב המצוות, הכל בנוי על דרישה מאיתנו, מעם ישראל, לעשות תפקיד שלנו, להתקדם, להשתכלל, להיות, כל הזמן להיות משהו בעשייה. ופן הנקבי, כמעט אתה לא מרגיש את זה בעולם. בעולם הבא, כן, הכל כזה מאוד, מאוד, הכל יהיה בסדר. מה? גם לפי ה... כן, גם, מידת, כן, אם אתה לא עשית ככה, יהיה לך עונשים, יהיה כאילו, כל צורת הדיבור, כל התורה, היא שדר שלה, זה שהנהגה זכרית. יותר מזה, אנחנו גם רואים שבבחינה סוציולוגית, מבחינה חברתית, לא רק רוחנית, גם חברתית, נשים בכל ההיסטוריה הן פחות חשובות בעולם שלנו. פחות, לא דומיננטיות, אנחנו כמעט, יש שבע רק נביאות, ויש 48 נביאים, יש, אנחנו כמעט לא מכירים הרבה רבניות, ומכירים הרבה רבנים וכו' וכו', כל זה, מלאכים, פוליטיקה, אומנות, ספרות, גם בין הגויים, גם בין היהודים, להבדיל, יש תמיד, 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 צד הזכרי הוא דומיננטי. נשים משחקות תפקיד משנה בהיסטוריה. ולמה זה כך? למה לנשים יש תפקיד משני? אז אפשר להגיד, כן, גברים הם שוביניסטים, הם השתלטו, הם ידעו, נכון, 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 באמת, כן, השתלטו, כל זה נכון. אבל למה? למה אנשים נתנו להם להשתלט? למה הם לא השתלטו על גברים? לגברים הם יהיה יותר כוח, יותר פיזית, יותר חזקים. נכון. מה? יש מתים כאלה. יש מה? יש מקומות קטנים מאוד בעולם ששם אנשים היו... כן, זה מחלוקת בין האנתרופולוגים. לא, יש מתים שיהיה להם בטח. אני לא מכיר. נכון, קודם כל זה, גם אם כן זה לא אופייני, אבל מה שידוע לי זה מיתוס. זה אין דבר כזה. תראה, מה אני מכיר כל שבט ושבט שיש בעולם, אני לא מכיר, איך אני יודע. אבל הדעה הזאת קיימת. לא, אני לא אומר שכולם היו ככה. לא, לא, אני מבין. כן, כן, אני מבין. אז דעה קיימת, בדקו ולא מוצאים. אבל יכול להיות, יכול להיות. אני לא... מאיפה אני יודע? אולי באמת יש משהו שם באיזשהו מקום. יש דעה כזאת שהייתה בהיסטוריה תקופה של נקרא מטריארכת. כל ההיסטוריה נקראת פטריארכת, כלומר, מלשון אבא, הוא המנהיג, פטר, ויש דעה שהייתה תקופה של מטריארכת, שאמא הייתה ראש השבט. יש דעה כזאת, אבל זה מחלוקת בין אנתרופולוגים. הם אומרים שאולי זה לא נכון. גם, אפילו קודם זה לא היה נכון. בכל אופן, גם אם כן, זה לא מאפיין. אז למה?
הרי תגידו כוח, כן? בגלל שיש להם מרפיקים, גברים, כוח, הם פיזית יותר חזקים, אז הם השתלטו על כל, על כל נקודות שליטה. אבל בזמן שלנו, בתקופה שלנו, אין כוח, זה לא כוח קובע. שכל, מי שהוא חכם, אז הוא ודאי יכול להגיע למדרגות הכי גבוהות, נכון? ואנחנו רואים שגם במאה השנה האחרונות, שהכל נמדד לפי שכל, גם אנחנו לא רואים פריחה מאוד מאוד גדולה, לא במדע ולא בפוליטיקה ולא ב, לא ב, בשום תחום. אין תחום שבו נשים מובילות. כמעט, אתם יודעים כמה יש נשים שקיבלו פרס נובל? 7%, 8%. מכל הגברים, כן? מכל חתני פרס נובל, נשים 8%. יש, אבל אין אף מלחין אישה שכותבת מוזיקה קלאסית שידועה ככה, שידועה בכל העולם, אין צייר, כמעט. יש פה ושם, שם, אני יודע, כמה בודדות. לא צייר, לא צריך בשביל זה כוח שכל מתמטי, ולא צריך להיות בשביל מרפיקים, ולא כוח פיזי. סתם לצייר משהו. למה גברים ולא נשים? ואותו דבר גם לא נותנים להם. אבל הנה יש ג'יי קיי רולינג, היא כתבה ספר, שהוא היה בין הכי פופולריים בכל ההיסטוריה, הארי פוטר. זאת אומרת, תבינים, כשאתה מביא איזשהו יצירה, ויש לזה פוטנציאל, יש לזה ערך. אז מה, יש מישהו שיבוא ויגיד, לא, אנחנו לא לוקחים את זה בגלל שאת אישה, לא יעלה על הדעת. לא ניתן לך פרס בגלל שאת פרס בפיזיקה, בגלל שאת אישה, לא יעלה על הדעת. ואין. כל תפקידים, גברים, גם אפילו בשחמט גברים, זאת אומרת, יש אלופת עולם בשחמט. למה יש חלוקה? אלופה. למה? למה לא משחקים גבר ואישה בשחמט? כי אלופת עולם בשחמט מפסידה לשחמטאי ממוצע. יש דרגה כזו נקראת גרוסמייסטר, אז אלופת עולם מפסידה לגרוסמייסטר. למה? שזה בגלל שהם, מה, גברים לא נותנים להם לשחק בשחמט, או שהם מושבים אותם זה מול זה, ולגברים כולם עוזרים ולנשים מכשילים אותם. למה? עונש. זה, ויותר מזה, אנחנו גם רואים שבטבע יש לזכרים, בדרך כלל, הם יותר יפים, כמו טווס. לטווסית אין זנב ענק כזה, וללוויה אין רעמה. למה? למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אלא זה דברים ודאי שיש צורת החשיבה זכרית, גברית, היא יותר אנליטית. יותר מפותחת מבחינה אנליטית אצל אנשים, זה יותר מפותח מבחינות אחרות, אמוציונלית או תכונות אחרות, אבל נשים פחות מפותחות מבחינה שכלית מגברים. וכן? IQ כאילו? זה IQ, אבל IQ מודד רק
תכונות מסוימות. ב-IQ אין הבדל גדול בין גברים ונשים. יש פה ושם קצת, אבל אין הבדל גדול. אבל יש מדרגות שהן מעל ה-IQ. יש IQ בטופ, ושם גברים יותר מפותחים מנשים. יש בעצם דרך למדוד את זה? מה? יש בעצם דרך למדוד את זה? כן. זה מוכח מדעית? מה? זה מוכח מדעית? בהכרח מה? אם זה מוכח מדעית. כן, זה מוכח מדעית. זה אצלכם מקור 10. כותבת על זה פרופסור עולמית אישי, שאתם מבינים, עולמית זה כנראה אישה, והיא פרופסור. ואני בכוונה, יש הרבה מחקרים על זה, והרבה הוכחות, חד משמעיות, אבל אני הבאתי לכם מחקר שנשים עשו על דבר הזה. נשים חכמות, חוקרות, חוקרות מוח, בינלאומי, עולמית אישי היא ישראלית, אבל היא חוקרת מוח גדולה בארצות הברית. ויש הרבה יהודיות שהן חוקרות את התחום הזה. תסתכלו, מקור 10, אומר ככה. בעשורים האחרונים חוקרי מוח גילו שיש הבדלים בין מוחם של זכרים ונקבות בזיכרון, רגישות, תגובות להורמוני דחק. מסריקות MRI שערכו ג'יל גולדשטיין ועמיתיה, זאת אומרת גם נשים, ממה? גם יהודיות, נכון, ועמיתיה, עולה כי האונה הפריאטלית, זאת אומרת, זה האונה הקדמית פה במוח, המתווכת תפיסה מרחבית והמגדלה, המגדלה היא, זה יותר פנימה, יותר בפנים, בתוך המוח, המתווכת את התגובה היסרדתית, תקוף או ברח, זאת אומרת, המגדלה, המגדלה זה שתי, זה בעצם יש שתי מוחות קטנות כאלה, זה כמו בגודל של דומות באמת גם קצת לשקידים, לשתי שקידים כאלה, בתוך, כן? זה המגדלות. והמגדלה, המתווכות את התגובה היסרדתית, תקוף או ברח, גדולים יותר במוח הגבר בהשוואה למוח האישה. מאידך, האזורים של מערכת הלימבית המתווכת תגובה רגשית ואזורים קליפת המוח המצחית גדולים יותר במוח האישה בהשוואה למוח הגבר. במחקרי פוסט מורטום, אחרי מוות, מצאו סנדרה ויטלסון, שזה גם חוקרת יהודיה, גם פרופסור פמיתיה, מספר גדול יותר של נוירונים באזורי עיבוד והבנת השפה, באונה הטמפוריאלית של נשים, בהשוואה לגברים. לא ברור עדיין אם היכולת הטובה יותר שמפגינות נשים במבחנים של שטף מילולי היא תוצאה של סיבה או היא תוצאה או סיבה של צפיפות תאי עצב באזורי השפה במוחם, ולכן סביר להניח שכמה הבדלים קוגניטיביים בין המינים הם מולדים ולא נרכשים. מה זה נרכשים? הייתה חברה כזאת, הייתה תקופה כזאת, גברים לא נתנו לנשים להתקדם, ולכן נוצר להם צורת החשיבה ותרבות וכזה. אז זה נקרא נרכש. אז היא אומרת, זה לא, זה לא נרכש. זה מולד. אבל איך הרב, תקוף עובד מוכיח שגבר יותר חכם. שמה? נכון, את התגובה היסודותית של תקוף וברח. לא, תקוף וברח, יש לנו סוג מסוים של מוח שהוא מגיב
על המצבים, מצבים של איום, או לתקוף, אגרסיה, או לברוח. אז זאת אומרת שזה יותר מפותח אצל גבר, ואצל נשים יש משהו אחר מפותח. אבל, אבל, אבל ישנו הבדל, וישנם דברים שהם מאפיינים דווקא את גבר, מאפיינים דווקא את אישה. איך אנשים אומרים שאין הבדל בין גבר ואישה? מה? איך אנשים אומרים שאין הבדל בין גבר ואישה? זה שאומרים שאין הבדל בין גבר ואישה, זה בגלל פמיניזם. פמיניזם זה היה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד טוב, כי באמת הייתה אפליה נגד נשים, ובאמת עשו דברים מאוד מאוד לא טובים כלפי נשים. אבל, וכשאנחנו מתקרבים לגאולה, אז הכוח נקבי הולך ועולה, והוא צריך להיות, ופמיניזם זה היה צעד גדול בדרך לגאולה. זה היה דבר טוב, חשוב, מעולה שקרה. אבל כמו בכל תנועה, בכל דבר שהיא באה מתוך חברה או מתוך הרצון האנושי, תמיד יש סיגים לכל תנועה. אז הסיגים שלהם זה שהם התחילו מזה ש... לנשים יש אותם הזכויות, שזה היה מצוין, ואחר כך אמרו שנשים הם אותו דבר כמו גברים, שזה כבר שקר, כי זה לא אותו דבר. לא בגלל המחקר של אלומית אישי, אלא אתה רואה, אדם שהוא פיזית שונה מאחר, אז ודאי שיש השפעה גם על מוח, גם על האישיות כולו. זה מובן שלא יכול להיות ששינוי פיזי לא משפיע על שינויים קוגניטיביים. ואז אמרו, זה אותו דבר, ובשלב הבא אמרו, נשים יותר עליונות מגברים, ובשלב הקיצוני ביותר של פמיניזם אמרו שלא צריכים בכלל גברים. שעדיף לחיות לבד ולא להוליד ילדים ושאנושות תתפרק, כן, תתפרק, מה אכפת לי? זה נקרא Child Free Movement, וזה מיליוני אנשים היום יש בעולם, 15% באירופה, בארצות הברית, נשים בגיל 40 ומעלה, בחרו לא להביא לילדים בצורה, לא בגלל הטבע, בחירה. לא בגלל שיש להם איזושהי בעיה. ממה, כן, בסדר, אז זה פחות מעניין אותם. זה כוחות הרסניים. בכל חברה, כמו שיש בפסיכולוגיה של בן אדם, יש מושג כזה, תנאטוס, שזה כוח הרס של אדם עצמו. יש לאדם נטייה, אחד הכוחות הבסיסיים שלו, זה השמדה עצמית. כן, יש דבר כזה. כל מצבים של התאבדויות, דיכאון, אנשים שהם במקום לפתור בעיה, הם מתגרשים, מתפטרים מעבודה, או נכנסים למצב סטטי, פסיבי, סמים, אלכוהול, אישון, סתם אישון. זה בדרך כלל נובע מרצון השמדה עצמית. לא, אני חושב שמטפלים בזה, נוגעים בזה. זה בטיפול פסיכולוגי. עוסקים בזה. ואותו דבר גם, יש אותו כוח הרסני, הרס עצמי, קיים גם בחברה. דוגמה קלאסית, זה מה שהיה פה בארץ, לפני חצי שנה, שהטובי בניה של ארץ ישראל אמרו שהם מוכנים להפקיר את כל העם ולסרב לשרת בצבא וכל זה, זה היה הרס עצמי, או רצון להתבולל, רצון להביא לפה עמים אחרים, יש הרבה כאלה כוחות, יש.
טוב, אבל זה לא בדיוק נושא שלנו, זה פחות מתאים ל... כן? אז כמובן שיש, כמו שישנם, ישנם נשים שהן יותר חכמות מרוב גברים בעולם. אני מתאר לעצמי שאלומית אישה היא יותר חכמה מהרבה גברים שקיימים. אבל כמו שיש נשים שהן יותר חזקות מגברים. בחורה שהיא לומדת שם קארטה או סתם מכות, בוקס וכל זה, היא תקרקס גבר ממוצע. אין ספק, אם הוא לא מקצוען, אבל הגיע לרמת המקצוען, היא לא תוכל. אותו דבר גם בתחומים אחרים, בשכל. ו... המקצוען, להיות בטופ, כן. כן, לא בטופ. כן, הם לא יוכלו להתחרות עם טופ. נכון. ואפילו בתחומים כאלה כמו בישול, תחומים של מאוד מאוד מאפיין דווקא נשים, נכון? בישול, הטופ, זה בדרך כלל גברים, כל השפים גברים. התחום כמו עיצוב אופנה, גברים, חינוך ילדים, גברים בטופ. ממה? לא, אז אני אומר, ברמה כזאת של להיות גננת, נשים יותר יהיו מרוב הגברים, אבל בטופ גברים יהיו מחנכים אותו, מה? נכון, אז באיזה תחום נשים יותר מגברים? רגשית, כן, בסדר, זה נכון, אבל מה אתה אמרת, תפילה? בתפילה, מה? נתינה. נתינה, נכון. כן. כן, אז לא, זה לא נתינה. אולי אני לימדתי אתכם לא כל כך טוב. כן, אמפתיה, זה כן יותר מדויק, נכון. לא, מה שמאפיין את נשים זה כלליות. ההבדל הוא הבדל תהומי. מה שמאפיין אותם זה שהן, שבמהות אישה כוללת בתוכה את עובר שלה. כשאישה אומרת אני, היא אוטומטית מתכוונת לבניה, לילדיה, וגברים לא. וכשאנחנו מסתכלים על מדרגות הכי בעצם שאיפות הכי גדולות של עם ישראל, שזה תורה, משהו, תורה מכוונת אותנו, מדריכה אותנו, לאן? היא מדריכה אותנו להיות כללים. וכל המצוות, הכל בנוי על זה שאתה תהיה כללי, שיהיה לך אכפת לעוד מישהו. בין שאתה נותן צדקה, בין שאתה מנשק מזוזה, עושה מזוזה בדלת, בכל דבר זה הפצת העני, כן? פיזור של מושג העני שלך. וגברים צריכים מאוד, לעבוד מאוד מאוד קשה כדי להגיע למדרגה הזאת. אבל אצל נשים זה לא. זה אצלם זה מולד. זה טבעי. וזה... מה הן צריכות לעבוד? מה? על מה הן צריכות לעבוד? אם אנחנו זה להיות גלים, אז מה הן צריכות לעבוד? הן לא צריכות לעבוד. לא, באמת. זה עניינם, הם שלמות במהותם. אז נכון שאנחנו עכשיו מדברים על גברים צריכים לעבוד.
אבל נשים, נשים הם ככלל, הן לא צריכות לעשות שום דבר. כל בחורה בפני עצמה, היא עובדת על התכונה של קינה, ועובדת על תכונה של כעס, ושלישית עובדת בתכונה של צניעות. אז כל אחת יש לה תכונות על מה לעבוד ומה לתקן, אבל לא, אבל בתור נשים, זה ה... הן לא צריכות לעבוד, זה כל העניין, שהן לא צריכות להשתנות. אם הן שלמות במהות שלהן, שהן יותר כלליות, אז למה, נגיד הרבה בדוגמה של חינוך, שגברים זה יותר טוב? ההפך, הייתי חושב דווקא שנשים מתחנכות יותר טוב. לא גם, זה כאילו, לא, זה גם, תמיד בא שנשים הן בבית עם הילדים יותר טובים. כן, נכון, נכון. אבל זה לא דעה, זאת עובדה. כל המחנכים בעולם הם גברים. מחנכים אלה שהם יוצרים את מערכת החינוך, לא גננות. לא הטיפול בפועל אלא האנליטה. כן, אלה שבונים את שיטות, שיטות חינוך. למה זה נראה לנו זה יותר כאילו? מה? מי שלא יודע מה, מי ש... אותם? למה נראה לנו האנליטי יותר מהתכונה של הכלליות של המושב? לא, זה לא, נכון, נכון, זה לא נראה, זה רק עובדה, שמה שבעולם שלנו פועל במיוחד, שהוא הכוח המרכזי, שהוא דוחף את העולם, זה כוח הזכרי. וכוח נקבי, לא. למה? וזה... בגלל שהכוח הנקבי הוא מייחד, הוא מציין שלימות. ושלימות לא צריך להשתלם. ותמידים, מה שקורה זה שהפמיניזם, כשהוא אומר שנשים וגברים זה אותו דבר, אם הם אומרים שיש להם אותם הזכויות, ודאי זה נכון. אבל אם אומרים שאין הבדל ביניהם, אז זה פגיעה מאוד מאוד חזקה בנשים. כי למה? למה זה פוגע באישה? אומרים, את צריכה להיות כמו גבר, אבל היא תמיד תהיה גבר מסוג ב', היא יותר חלשה מגבר, אז איך היא תהיה כמו גבר? את תצטרך להתחרות עם גבר. שהוא פיזית יותר חזק, אז היא פיזית צריכה להיות כמוהו. אז זה לא פייר, זה לא הוגן כלפי נשים, אותו דבר גם שכלית. עכשיו, למה זה צורם לנו? כש... אני מלמד שם באיזשהו מקום שיש שם נשים, יש הרבה נשים, אז... מכללה אחת, כן. אז אני פעם התבטאתי בערוץ, יש ערוץ טוב כזה. אז אמרתי משהו בערוץ טוב על, על נושא הזה. אז הם שמעו את זה שם, שמה שאני אמרתי, ו... מה? באיזה מכללה אחת. אז... והקימו שם סקנדל שלם, שאיך אני אמרתי דבר כזה, ועשו לעשות שם משהו ממש ככה, שימוע, אני לא... לא הגעתי לשימוע. אבל... אבל עשו מזה ממש כזה עניין, ולמה זה כל כך מפריע להגיד שגברים יותר חכמים מנשים? זה מפריע בגלל שהם רוצים, הם בשבילם חוכמה זה מדד לערך. וכשאתה אומר שגברים פיזית יותר חזקים מנשים, לא רוצים, זה לא עושה שערוריה, זה לא עושה סקנדל. אבל כשאתה אומר שאתם חכמים יותר, זה יוצא סקנדל. למה? כי אנחנו חיים בעולם שבו הכל נמדד על פי חוכמה. וזאת טעות. זה עולם של גברים שהם משכנים את כולם שעיקר זה חוכמה. והם, בגלל שהם מושפעות מפמיניזם, אז הן גם מודדות את עצמם על ידי מבט של חוכמה. והנה פתאום מתברר ש...
שנשים פחות חכמות מגברים, אז זה פגיעה? זה שכוח פיזי זה לא מפריע להם, שגבר יותר חזק פיזית, אבל חוכמה. וזה ממש התעללות על נשים מה שעושים להם. ו... וחוכמה זה נודע לערך בעולם, בעולם, כן. אבל זה הגיע הזמן לשנות את הפתח הזה, להגיד שחוכמה זה לא... ודאי, חוכמה זה אף פעם לא היה, גם ביהדות, חוכמה לא היה אף פעם מדד. דווקא בראשונים, בעולם האמונה של הראשונים, משהו שחוכמה זה, וואו, השכל. כן. הנשמה במשקעה. מה? הנשמה שוכלת בשכל. כן, כן. לא בלב אולי, לא דבר. כן, כן, אז זה לא מדבר שכל ורגש, אלא מדבר על החוכמה, מה שבעם ישראל שמעקב בחוכמה עשית וכל זה, זה לא מדבר על חוכמה אנליטית. מה שאנשים חושבים, כשאנחנו אומרים, נגיד שם, מופיע בתורה הרבה פעמים, זה, אני יודע, יודע חן, חוכמת הנסתר, או זה בחוכמה, או חוכמה. הכוונה היא לא... כוח אנליטי. חוכמה היא, היא הבנת המהות. אבל זה, זה דרך אבל נצורה לי, לא? לא, לא. זה כמו שסיפרתי לכם, הגמרה הזאת במסכת מגילה, שם אומרת, שם שנפטר מישהו שם, תלמיד חכם, אז מבקשים מריש לקיש שם לספיד מישהו שם, שהוא נפטר שם בארץ ישראל. ויש תלמיד חכם גדול יותר, שנפטר בחוץ לארץ, ומבקשים מרב נחמן שהוא יספיד אותו. ורב נחמן אומר שם, מה אני אספיד על, מה יגיד עליו? כתוב שהוא ידע הלכה, ספרי ומחילתה. ספרה, ספרי ומחילתה. כן? תלמיד חכם, באותם, ידע הכל, ידע. ורב נחמן אומר, מה אני אגיד לך, שסל מלא ספרים נשרף כאילו, איבדנו סל מלא ספרים? לא חוכמה קובעת בעם ישראל. מה שקובע פה זה צדקות. אדם שהוא עם הארץ, והוא צדיק, והוא... הוא... הוא... זה דבר מדרגה הרבה יותר גבוהה. רבי יונתן בן זכאי. כן, כן. אז פשוט תדעו, אוטומטית, שכל כשמדובר שם על תלמידי חכמים, שזה מה שכתוב שם, מכבדים אותם, 80 תלמידים ל... אז הם תמיד מדובר שם על צדקות, צדקות שהוא חכם, זה חלק בלתי נפרד. וכשקורה שהוא מאבד צדקות, כמו שקרה לרבי אלעזר, הרי אתם זוכרים שרבי יוחנן, לרבי יוחנן בן זכאי, כמו שאתה אומר, 80 תלמידים, מי היה גדול, מי היה גדול ביניהם? לא, הוא היה קטן ביניהם. מה? רב אלעזר בן ערך, הוא גדול בין כולם. רבי יונתן בן זכאי כתוב עליו שהוא היה קטן מכולם. לא, קטן וגדול יונתן בן עוזיאל. קטן רבי יונתן בן עוזיאל, והגדול בין כולם רבי אלעזר בן ערך. בין כל 80 הללו, הכי גדול. רגע, אולי אני טועה? יש כן, אולי אני מתבלבל, אבל בכל אופן, אולי לא, זה רבי יוחנן בן זכאי, תלמיד הגדול של רבי יוחנן בן זכאי זה היה רבי אלעזר בן ערך, הוא הכי גדול. וכשהוא והיה שם, יש איזה קטע בחייו
שהוא ירד מ... שהוא שמע שהוא עשה לו בסדר, אני לא זוכר בדיוק מה. נגיד, לא רוצה להגיד משהו. אז הוא ירד מגדולתו, והוא שכח את תלמודו, והוא נהיה כמו עם הארץ. ואחר כך התפללו עליו, אז הכל חזר. והוא לא ידע לקרוא בתורה. הוא היה אומר, היה קורא בתורה, והיה קורא את זה בצורה מעוותת, בצורה לא נכונה, לא יכל לקרוא מה שכתוב בחומש. והוא הכי גדול מכולם, גאון עולם, יותר מ... מרבי אלעזר, מרבי אליעזר, רבי יהושע, רבי יוסי, רבי שמעון, יותר מכולם. לא, זה משהו בלתי נפרד. בכל גדולי ישראל, תמיד, תמיד יש צדקות. ואם אין צדקות, לא שווה כלום, כלום, הוא אפס. לא, סליחה, אפילו... חברותה של הלל הזקן, חברותה שלו, מי היה חברותה שלו? איך קראו לחברותה שלו? עם הלל ושמי, אבל לפני שמי היה מישהו אחר, מנחם. מה עם מנחם, איפה הוא? לא יודעים איפה הוא, מי הוא, מה הוא. אה, גדול עם נתן מוזיאל. גדול הרבה נותן בן זל. ברבי יוחנן בן זכאי מתלמיד שלו. אתה אמרת... אני הייתי סוכה ששמונית תלמידים אמרו לי לזקן, אז גדול, נתן מנוזיאל, קטן רבי יוחנן בן זכאי. לא, גם אם נתן מנוזיאל, תשמע שאתה יש לו צדקות משהו. נכון, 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 נכון. נכון, אתה צודק, נכון. זה בין תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, הגדול היה רבי אלעזר. נכון. תודה רבה. אז... אז למה? מה כזה מיוחד בעניין זה של... אז בעם ישראל חוכמה זה אף פעם לא היה כל כך המדד העליון ביותר. צדקות. וצדקות, נשים, הן יותר צדיקות מגברים. בין שזה אנחנו רואים זה במציאות. אתם יודעים שהיום... בארץ יש 12,500 פושעים פליליים. בבתי כלא, 12,500 פושעים פליליים. וכמה נשים מתוכם? 243. בירת שלהם יכולת הנלים. אתם יודעים מה הפרופורציות? בין שזה פרופורציות. יותר מוסריות, יותר צדיקות, יותר טובות לב, יותר זה. אנחנו פשוט בחברה לא מעריכים את זה, לא אומרים, בסדר, היא סך הכל צדיקה, בזכות נשים צדקניות, יצאנו מצרים וכל זה, זה לא כתוב בזכות גברים צדקנים. אין את זה. רק שנייה, אני פשוט, אנחנו צריכים לסיים, אז אני מקצר פה, מדלג על הערים. ודאי שלנשים יש כוח כלליות וצדקות לאין ארוך יותר גדול מגברים, וזאת אחת הסיבות מדוע היהדות שלנו נקבע לפי אמא, לא לפי אבא. נשים הם זה כוח עליון מאוד מאוד, רק העיקר הנהגה הזו, היא צריכה להיות לעתיד לבוא. ולכן פורים הוא לא ייעלם אף פעם, בגלל שפורים זה חג נקבי. חג שהוא לא רק בגלל שיש שם אסתר, היא גיבורה ראשית וכל זה, אלא כל המהות של פורים זה מהות נקבית.
במה זה מתבטא המהות של פורים נקבית? בזה שקדוש ברוך הוא ניהל את העולם בצורה של הנהגה זכרית, והוא הביא את העולם הזה עד כמעט השמדה. עד כדי כך שגמרא אומרת שם במסכת מגילה, שמרדכי, זאת אומרת, יש שם, שמרדכי כאילו היה זה שאחד הסיבות שכנסת ישראל נאנחת כאילו בגללו, שהוא תראה מה הוא עשה לי, הוא כמעט השמיד אותנו. אתם זוכרים את האמירה הזאת במגילה? מקור 6 א'. טוב, לא נקרא את זה עכשיו, אבל פשוט, פשוט תקראו את זה אחר כך. מגילה דף י' ב' עמוד ב'. ומגילת אסתר זה מקרה היחידי בכל ההיסטוריה שבה הקדוש ברוך הוא שינה הנהגה. עד עכשיו הייתה הנהגה זכרית, והוא שינה והפך אותה להנהגה נקבית. מה? כן, אחר כך זה חזר. אבל זה לרגע אחת היה זמן שבה הופיעה הנהגה אלוקית נקבית. זאת אומרת, במה זה התבטא? בזה שהשם הציל את עם ישראל, לא בגלל זכויות שלהם, ולא בגלל שהם חזרו בתשובה, לא בגלל שהם עשו משהו, אלא רק חסד אלוקי, פשוט הציל אותנו. ודבר הזה, שהוא לא תלוי, לא בכל מה שאנחנו עושים, דבר הזה היה כל כך עליון, כל כך גדול, שלעתיד לבוא כל החגים שהם בונים בנו משהו, הם התבטלו. אבל פורים היא לא בונה, היא פשוט, פורים פשוט מגלה לנו מי אנחנו באמת. אנחנו באמת פן הסגולי, ש... לא תלוי בחוכמה ובכוח ובכלום, בשום דבר. זה, לכן זה לא, לא ייעלם אף פעם. לעתיד לבוא יהיה רק הנהגה נקבית? לא. לעתיד לבוא לא תהיה, לא, כל החלוקה להנהגה זכרית ונקבית תתבטל. זה אומר, זה אומר מאור ושמש, מקור 8. וזה מה שכל כך מיוחד בפורים. זה נהפוך הוא, כן? ויעש מרדכי ככל אשר ציוותה עליו אסתר. כן? זה הרעיון. אבל כן, היא נסתרת, היא צריכה להיות נסתרת, לכן באמת אנחנו מה ששאלנו, אז למה אנחנו לא מרגישים את זה? כי היא חייבת להיות נסתרת, לא, כי אם היא לא תהיה נסתרת, אז כמו שהם אמרו, אחות לנו בבית המלך, ואז לא, לא התפתחו, לא ישתנו, לא יעבדו. בגלל שפורים מגלה מי אנחנו באמת, אז זה רק לא יתבטל? נכון. יש חגים כאילו לא רלוונטיים? חגים, כן, חגים לא רלוונטיים, נכון. כי למה לא רלוונטיים? הם פועלים עלינו באופן אקטיבי, כדי שאנחנו נלמד תכונה של חירות, אז יש לנו פסח. אבל אם אנחנו כבר למדנו בחינה של חירות, אז לא צריכים חג פסח. כמו שאומר על זה רבי נו, נותן, מה שאנחנו אומרים בהגדת הפסח, שלא יאמר עוד חי השם אשר הביא את בני ישראל מארץ צפון, מארץ מצרים. רבי אליעזר בן עזריה, הוא זה שאומר את זה. שלא יזכרו עוד בכלל חג פסח. וחכמים חולקים, אבל לא על זה, אלא זה יזכירו, אבל גם הם מבינים שזה יהיה תפל. טוב, נעשור כאן.